שלום רובוטיי, אני אולף, ואני אוהב להיות מחובק. אולף? אני זוכרת, אולף! וקוראים לך? אני אנה. ואיך קוראים לחמור עם הסטייל המגניב הזה? זה סוון. ואיך קוראים לאייל? סוון. אוקיי, יהיה יותר קל בשבילי. תראו איך הוא מנסה לנשק לי את האף. חמוד, מתוק. אולף, אלזה בנתה אותך? כן, למה? אתה יודע איפה היא? כן, למה? תוכל להראות לנו איך להגיע? כן, למה? איך זה עובד? תפסיק, סוון, אני מנסה להתרכז. כן, למה? אני יכול להגיד, רצינו שאלזה תחזיר את הקיץ לפה. קיץ לפה? אני לא יודע למה, אבל כל החיים הייתי מטורף על הקיץ שחם מאוד, השמש זורחת, והכל לוהט. רציני. אז אין לך הרבה ניסיון עם חום, אני רואה. לא,